אחד הדברים הכי חשובים שהבנתי זה שהילדים שלנו הם ההשתקפות הכי כנה ואמיתית של מי שאנחנו באמת. הם סופגים לא רק את מה שאנחנו אומרים להם, אלא את מה שאנחנו מרגישים, את איך שאנחנו מתנהגים, ואת מה שלא העזנו לבטא. את המקומות שעדיין כואבים בתוכנו, אנחנו לא רק מגדלים אותם, אנחנו מעבירים להם התנהגויות, דפוסים, אמונות, בחירות, גם את הבחירות שלא בחרנו לעצמנו. כל שריטה שלא ריפאנו עלולה להפוך לצלקת שלהם, ולא ממקום של לשפוט או להאשים, ממקום של להתעורר. כי כשאנחנו מרפאים את עצמנו, אנחנו מרפאים להם גם את העתיד.